אני מאוד אשמח אם תוכל לעמוד, אולי לשמור איזושהי הפרדה בין גברים לנשים, אבל בכל אופן בעמידה. אני עוד יודעת. כן, אני את הלכים לעמוד אליי. לא רוצה לשבת, אני רוצה, I want to go, I want to walk around. כן. אז ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים להיות בפתיחת התערוכה של דוד וולק בסתר עליון. Good evening, everybody. We're happy to be at the opening of the exhibition "Beseter Elyon" of the artist David Wolk. And I want to start with a personal experience. When David Wolk came to me after a story one with an album of his photos and opened them in front of me, אני כמי שעוסקת באומנות מעל 20 שנה ואוהבת במיוחד את האומנות המופשטת ובאופן אישי חזרתי בתשובה מול יצירת אומנות במוזיאון. כאשר דוד פתח את האלבום והתחלתי להסתכל על התמונות, אני פשוט משהו מאוד עמוק בתוכי, מאוד מאוד התרגש. האנרגיות שנמצאות כאן בעבודות שלו, שהוא משקיע עליהן שעות של עבודה, הגיעו ישירות ללב שלי ודמעות פשוט התחילו לנזול על לחיי. When David Wolk came to show me his pictures for the first time, it was one afternoon, and art, until Emuna became the center of my life, Omanut was the center of my life. It was from Omanut le'Emuna, from art to Emuna. And I myself became a Bala Tshuva in front of a work of art in an exhibition in London. And when I saw David Wolk's works, when I saw the energy in them, when I saw all the kedusha and the amazing and intricate aspects that I'll try to speak about soon, I just, tears started welling up in my eyes and flowing on my face. And I just felt that for about 20 years, I wasn't excited by works of art as I was excited by these works. כ-20 שנה לא התרגשתי מיצירות אמנות, למרות שעבדתי במוזיאון ישראל ב-20 שנה האחרונות ובמשך 15 שנה, לא התרגשתי מיצירות אמנות כמו מהיצירות האלה. ואני רוצה קודם כל בשם כל הקהל כאן להגיד תודה רבה לדוד וולק על היצירה שלו. סייעתא דשמיא להמשיך וליצור. May Hashem give you סייעתא דשמיא and blessings to continue to fill the world with your amazing creations. אז אנחנו נתחיל בקצת ניתוח של היצירות, ואנחנו נמצאים עכשיו בבית הבעל שם טוב. אולי אני אעבור כאן ליד התמונות האלה כדי שהמצלמה תתפוס אותן. אלה מהיצירות עכשיו האחרונות. הם ניתלו כאן בתערוכה כשהם היו לחות. These are the latest paintings and they were hung up here when the wheel was still fresh and alive. And they're still in process. הבעל שם טוב הקדוש מלמד אותנו שכל אדם הגיע לעולם על מנת למלא ייעוד ושליחות מסוימת. הבעל שם טוב הקדוש teaches us that every human being that is now in the world came here for a certain purpose. כאשר אדם ממלא את הייעוד שלו ואת השליחות שלו, הוא עומד בפני הרבה אתגרים, הוא עומד הרבה קשיים. אבל כשהוא מתגבר על הקשיים והאתגרים האלה, יוצא מזה משהו אדיר שרק הוא יכול היה להביא לעולם. When a person actually fulfills his mission for which he came to this world, Hashem puts in front of him obstacles and difficulties. But that is actually the sign that he's doing the right thing. And when he manages to overcome these obstacles, either if they're external or internal, he actually manages eventually, if he works on it, to bring a new thing into the universe that nobody else could have brought before him. And I think that the works of David Wolk really bring something new and fresh to the world of Jewish art. אני חושבת שהיצירות של דוד וולק מביאים משהו חדש ורענן לעולם של אמנות היהודית. השילוב המיוחד של התפיסה של היצירה כיצירה מודרניסטית שאינה צריכה לייצג שום דבר חיצוני בעולם, חוץ מאת הקנבס עצמו ואת מערכת היחסים בין הצבעים, הצורות והקומפוזיציה הכללית שלהם. The modernist approach to art says that a work of art doesn't have to be a representation, a copy of something real, of reality,
to copy it into the picture. The picture has the power of itself to be a full composition, harmonizing colors, shapes, depth, the full composition and how it works. And what David Woke does in his amazing works of art, that he takes the Hebrew letters and he makes them into a multifaceted channel of expression. That on one hand they are forms and shapes, and he works and scatters them in the picture as if they were colors or abstract shapes, but on the other level, it also has the meaning of letters and chazal, sages of the Judaism, that bring very, very deep messages for the person in his world. David Wolk עושה צעד מאוד מאוד מתוחכם, כאשר הוא לוקח את יצירת האומנות, הוא לוקח את האותיות העבריות ומשבץ אותן בתוך היצירה שלו, מצד אחד כאילו הם אלמנטים גרפיים, אלמנטים מופשטים, אלמנטים של צורה וצבע, ומהצד השני יש להם את המשמעות היהודית שלהם, המשמעות שמצליחים לפענח את הכתובת שבתוך התמונה, מתוך חז"ל, שיש להם מסר מאוד מאוד עמוק לחיים של היהודים. ואנחנו עכשיו נעשה איזשהו סיבוב קטן וננסה לזהות את הדרך שדוד וולק עשה, ואנחנו נחזור לפה לסיום. אנחנו נאדם דעש, היא היצירה הראשונה בסדרה הזאת של האומן. מה שכל כך הייתי רואה את זה, זה תמונה שכמו שהרב סקפסקי אמרה, נוצרה אחרי 20 שנה של הריון. 20 שנה שהאומן לא צייר, והוא חיפש את הדרך לשלב את הידע העצום שלו באומנות ביחד עם ההקשר היהודי שלו. וכשהוא יצר את היצירה, מה שאנחנו רואים זה שאין בעצם אותיות שהן מצוירות על רקע, אלא האותיות והרקע מנהלות ביניהם דו-שיח. והתוכן של הדברים הוא המסירה לחלוטין לקדוש ברוך הוא את כוחות היצירה. אתה הקדוש ברוך הוא, אתה חונן לאדם את הדעת שלו, מה זה דעת? מבחינת חיבור, לחבר את העולמות העניינים עם העולם הגשמי הזה שלנו, וליצור מתוך הידע העצום והעמוק הזה את יצירת האומן. Is it knowledge? Is it a deep understanding? Is it a deep connection? Like אדם ידע את חווה. דעת is something very, very deep. It's one of the ברכות of תפילת שמונה עשרה. And this is actually the first painting in this beautiful, beautiful series. That not only is it the first painting, it's also one of the recent paintings, one of the last paintings, because it's still in the process of working. What we can see in this painting in particular is the influence of the history of art. We can see in it Cézanne, we can see even Picasso, a little bit Cubism. We can see the colors of Paul Gauguin, we can see Matisse in the lightness of it. And all these artistic influences are taken into a Jewish context and elevated from their confined message in figurative art into something that is much more abstract and much more spiritual and Jewish. היצירה הזאת, אנחנו יכולים לראות כאן השפעה מתולדות האמנות. רואים קודם כל את ההשפעה של סזן. סזן היה אומן ש... קראו לו פוסט-אימפרסיוניסט, או עכשיו דיפרח לי השם של הזרם שלו, מישהו יכול להזכיר את הקוביזם? לא קוביזם. פוסט-אימפרסיוניסט. הוא היה פוסט-אימפרסיוניסט, כן, בוודאי פוסט-אימפרסיוניסט, והוא היה המוליך הדרך לקוביזם, ואכן רואים כאן גם השפעה קוביסטית, רואים כאן השפעה של מטיס בשימוש בצבעים, של גוגן בשימוש של הצבעים החזקים, ואנחנו רואים כאן מאוד ברור שצריך לפענח את המילים מתוך התמונה עצמה, כי המילה הפכה לכל כך חלק מהצבע ומהקומפוזיציה, שצריך לחפש אותה ולהוציא את התוכן הפנימי שלה. ומה שכתוב כאן, אתה חונן לאדם דעת, זוהי בעצם תפילה, תפילה מתוך תפילת השמונה עשרה, כאשר אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על כך שכל הכישרונות שלנו, הידיעות שלנו, המחשבות שלנו, זה לא שלנו בעצמנו, זה משהו שהקדוש ברוך הוא מוריד אלינו לעולם. וכשאנחנו רואים ביצירת האומנות את המילים האלה, ביחד עם האופן של הקומפוזיציה של הצבעים והצבע, זה מעורר בנו
קשר מאוד מאוד אישי לקדוש ברוך הוא. בכל אופן, אצלי אני חשתי את זה כאשר ראיתי את התמונה הזאת, שיש כאן נתינה שהאומן אומר, זה לא אני עשיתי את התמונה הזאת, זה לא מעשה כפיי להתפאר, מעשה ידיי להתפאר, השם זה שלך, אני הצינור של היצירה שלך. ואכן אנחנו רואים ביצירה של דוד וולק את התקופות. התקופה הראשונה מאוד מאוד מתאפיינת בצבעים חזקים ועזים, כמו למשל בתמונה הזאת בתלמוד, שאנחנו רואים כאן שהאומן חוזר על המילה, בתלמוד, בתלמוד, בתלמוד. יש במשנה, במסכת אבות, את ה-48 קניינים שעליהם נקנית התורה, בדיבוק חברים, בזריזות, ביראת השם וכן הלאה, אבל האומן כאן חוזר על העניין של התלמוד, על היגיעה של הלימוד. והתמונה הזאת בעיניי היא תמונה אוטוביוגרפית. האומן מתאר לנו בעצם 20 שנה שבהם הוא עזב את העיסוק באומנות ועסק בלהיות תלמיד כולל שישב והתייגע בתורה, הקים משפחה ברוכה ומבורכת והתייגע בתלמוד, לא עסק באומנות. ואחד הדברים הראשונים כשהוא חוזר לקנבס, למכחול, לצבעים, זה שהוא מכניס לתוך זה את היגיעה של לימוד התורה. I'll say it shortly, briefly in English, that this is an autobiographic picture as I see it, painting, that the artist, after 20 years of committing his life to Limud Torah, he takes the one word from Masechet Avot of the 48 elements of which Torah is, becomes a kinyan of a person, and he takes the one word, Betalmud, working hard into learning, into in taking the studies of the Torah within, betalmud, betalmud. He repeats the same word, but on the other hand, we see here beautiful colors, a beautiful composition, a beautiful abstraction, and a combination of colors. So we see here something new stemming and coming out of this picture, a new kind of work of art that is starting in his life. This painting here, up here, Mish'anu Mivtach LaTzadikim, must also be, as in my understanding, one of the first paintings. Mish'anu Mivtach LaTzadikim, another pasuk from the Tefillah, that HaKadosh Baruch Hu is the strong point that Tzadikim can lean upon, that this is the security that Hashem gives the Tzadikim. משענו מבטח לצדיקים, אחת היצירות הראשונות של האומן. כאשר אנחנו רואים פה ביצירה הזאת, אולי אפשר לצלם אותה, לצלם קצת את היצירה, עכשיו כשאני מדברת עליה, אפשר לראות שהאומן ניסה לעשות גריד, האומן ניסה לעשות קווים, ריבועים, לחלק את השטח של התמונה, לחלק אותה לצבעים שונים, למצוא איזשהו איזון בתוך היצירה עצמה, בתוך ההרמוניה שלה, על ידי צורת הקווים. The artist here tried to work with the lines and to try to find the harmony with the lines together, and היצירה הזאת כאן למעלה היא עוד אחת מהתמונות הראשונות בעיניי, מהר אהוב כיווה מועד, וכאן אנחנו רואים גישה אחרת לצבע. במקום צבע שהוא חתוך ומוגדר, אנחנו רואים משהו הרבה יותר אקספרסיוניסטי, הרבה יותר הבעתי, הרבה יותר חופשי בשימוש של הצבע, אפילו שאפשר לומר שמזכיר את היצירה של ואן גוך, ואפילו מונק בתוך הבעתיות החזקה, ובמילים מהר אהוב כי בא מועד, שכאן בפעם הראשונה אנחנו רואים את האותיות שחורות, יש ממש צעקה לגאולה. The artist here shouts out to HaKadosh Baruch Hu, please, our beloved God, please come help and help us, be with us, because the time has come. היצירה הבאה שאני רוצה להתייחס אליה היא השיר והשבח לחי העולמים. יצירה נוספת שבה האומן משתמש בצבע שחור מאוד מאוד דומיננטי על גבי רקע צבעוני. היצירה הזאת, האומן מעיד עליה כי הוא עבד כ-30 שעות על היצירה הזאת, על ההתאמה המדויקת של הצבעים. ואני רוצה שכולנו נתבונן כאן בפרטי הפרטים, בדקויות, בניואנסים שיש במערכות היחסים הפנימיות בין משיכות המכחול, בין הצבעים השונים.
כאשר האומן עובר מצבעים חמים וקרים ומנסה ליצור הרמוניה טוטלית בתוך התמונה. The artist worked on this work of art for 30 hours. And when we look at the painting, we can see how hard he worked on harmonizing the hot and cold colors to create not a like a clashing between the colors, but to try to find a complete harmony between all the different colors. סדרה נוספת, התמונות האלה מהתקופה הראשונה, וכאן אנחנו רואים תמונות, פה שתי התמונות האלה, שתי התמונות האלה הן תמונות שעוסקות בנושאים קבליים. יש לנו כאן את אילן הספירות, ויש לנו כאן מבעל הלשם, על כשאנו עוסקים בזה למטה ובשורשה העליון, אז התגלה והתפשט כל הנועם והעונג העצום מהזיו הנפלא והנורא והנשגב הזה. ואנחנו רואים שיש כאן יצירות שבהם האומן מנסה ליצור הרמוניה בין האומנות לבין תלמוד התורה. לראות איך האומנות הופכת לתורה והתורה הופכת לאומנות. In these two works of art, we see how the artist harmonizes between Torah and art. He turns his work of art into a limud Torah, and he turns the limud Torah into a work of art. These are works that have to be looked at for a long time and learned, and I see that this direction is the one that is taking the dominance in his work, as we can see in the later works that we will see now. אותם כקור שלום יש אותם מצלמת בסדר, אבל זה חשוב עכשיו גם מצלמת, זה תוך כשנראה. היצירה הזאת היא יצירה מאוד מאוד חשובה שנעשתה לאחרונה לאחר מותה של אמו של האומן. היצירה הזאת מיד כשרואים אותה היא מכה בלב, היא מאוד מאוד כואבת. הצבעים שלה, תראו איזה מעבר חד מהצבעים המטיסים, הסזנים, הצבעים החיים למשהו הרבה יותר כבד, הרבה יותר עצוב. עולם של צבעים שלקוח מתוך היצירות של רמברנט, מתוך היצירות של דירר, מתוך היצירות הכואבות יותר של פיקאסו. ומה שאנחנו רואים כאן בטקסט, אפרו של יצחק נראה לפניי צבור ומונח על המזבח. הטקסט שנבחר גם הוא עוסק בנושא של הקרבה, של סוף החיים, של הפרידה בתוך המשפחה, של אב מבן, או במקרה האוטוביוגרפי הזה, מהבן מאמו. זוהי בעצם תמונה של פרידה, תמונה עצובה מאוד, תמונה מלאת רגש הכאב של ימי השבעה מובע בתוכה בצורה מאוד מאוד חזקה. This painting is a very powerful painting, and I think it's a turning point in the work of the artist. And it was made just after the unfortunate passing of the mother of the artist. The pasuk that was chosen here about the ashes of Yitzhak that are on the mizbeach, how do you say it in English? On the altar. On the altar. We can see in the colors, it's colors of ashes, we can see in the colors the influence of artists like Rembrandt, like Dürer. We can see the sadness, we can see the pain, and we can see here the inner work that the artist is going through, how to cope with death, how to cope with death of a close one, and how to go on with his life. With the feeling that even though his mother isn't here in the world with him, she is close to HaKadosh Baruch Hu. מהתמונה הזאת אני רוצה לעבור של יצירה שמורכבת משלושה חלקים, הוא רעיון שקיים בתולדות האומנות מזה כ-1,000 שנה לפחות מימי הביניים, והאומן לוקח את המוטיב הזה שלא היה דווקא קשור לאומנות היהודית ומייהד אותו, ומכניס לתוכו מסר מאוד מאוד עמוק על תפקיד האדם בעולמו. The
This work of art is made in the shape of a tractigan, made out of three paintings that are actually one complete work of art. This form of art was known in the works of art of the Middle Ages, not Jewish works in the beginning of them in their history, and the artist here makes this form into a Jewish form that actually speaks about the mission of a person in the world. כשאנחנו קוראים את המילים שכתובות כאן, מתוך כמובן ספר מסילת ישרים, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברר והתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו ולמה צריך שישים מבטחו ומגמתו. ומקום העידון הזה באמת, קודם כל התמונה הזאת, היא הבאה, היא הראשונה, היא השנייה. ומקום עשיית המצוות הוא רק העולם הזה. על כן הוא שם האדם בזה העולם תחילה, כדי שעל ידי האמצעים האלה המזדמנים יכול להגיע למקום אשר הוכן לו, שהוא העולם הבא, לראות שם בטוב אשר קנה על ידי האמצעים האלה, והוא מה שאמרו זכרונם לברכה, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. והתמונה האחרונה הוא מקום העידון הזה, באמת הוא בעולם הבא. כי הוא הנברא, הוא הנברא בהכנה המצטרכת. ואכן, שלושת התמונות האלה באמת לוקחות את כל היצירה שראינו, מהתמונות הראשונות של ההתייבאות והלימוד של התורה, דרך הכאב של הפרידה מהאימא, דרך הניסיון להכניס קצת את העולם הזה, פיגורטיבי, להגיד לנו שבעצם התכלית של האדם בעולמו היא העולם הבא שלו, ואנחנו רואים שביצירות האלה, גם מבחינה צבעונית, יש את הצבעים הרעננים, הצעירים שהיו בתחילת הדרך, ויש גם את הצבעים היותר כבדים, היותר עצובים, שראינו ביצירות האחרונות, הוא מצליח ליצור מהם גם הרמוניה וגם מסר מאוד מאוד חזק, שמי שרואה את התמונות האלה וקורא אותן ונכנס לעומק שלהן, הוא כבר לא אותו בן אדם שהוא היה לפני שהוא ראה את התמונות האלה. When we see these pictures, we actually see a full process from the very beginning, the bright colors, the search for the harmony between the words, the canvas, the forms, and the shapes, and how he took into these paintings the deeper colors that we saw in the painting of after the death of his mother. And we see here his ability to take all the different elements and to teach a person what is actually the real mission, the real process of the human life, that this world is only the means, it's only the passage to prepare ourselves for the real existence in the next world. And as I feel it, a person that sees these pictures and really reads into them, feels their message, learns the way of life that is taught in them, when he looks at this picture and when he walks away from this picture, after he learned it and saw it, he's a completely different person. Because this painting changes us. It moves us from the point that we are and brings us to a different point. ואני רוצה לסיים באמת בתפילה לקדוש ברוך הוא, שיסייע לאומן ולבני משפחתו העיקרים, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכם שפע ברוחניות, בגשמיות, בבריאות, ושתראו הרבה הרבה נביאה של יצירתיות לברכה במעשי ידיכם. May Hashem bless you, that you will feel a lot of abundance from Hashem, both in ruchniut and in gashmiut, and you will merit to fulfill your mission in this world, to change other people's lives through your works of art. Tada rabba.